כל אחד בא לעולם הזה לאיזשהו תפקיד. אני באתי בשביל להיות שתפנית. אתה תיקח בחורה על כיסא גלגלים? שאני מחתנת מובל, האושר שלי מפה עד השמיים. זה היה טוב, אז צריך להתחתן מהר. אנחנו כרגע מצלמים את הצבא של גברת טובה שמסיאן. הלו. שלום. וברכה. יש לזה בקשר לשידוך? אומרים שבע שילוחים ומגיעים לגן עדן. אני עשיתי יותר מ-550 שילוחים. אז אני אלך ישר לגן עדן.